אני אספר לכם בדיחה. היה איזה גרוזיני אחד שהלך לרופא. אומר לרופא, יש לי בעיה כזאת וכזאת, תן תרופה. הרופא מסתכל עליו ואומר לו, תגיד לי, אתה בעד הרפורמה המשפטית או נגד הרפורמה המשפטית? אמר לו, אני בעד. אם אתה בעד, אני לא מטפל בך. אתה לא מטפל בי? הלו, אם אתה לא מטפל בי, אני מטפל בך, חביבי. כדאי לך מהר להתחיל לטפל בי. חברים יקרים וחשובים, אנחנו חייבים הכרת הטוב מאוד מאוד גדולה לרופאים, לשוטרים, לכולם. הם עושים טוב, אנחנו צריכים להחזיר טוב. רק שהם ייזהרו שלא להיות כפויי טובה, כי בלי פציינטים אין להם פרנסה. אז זה אחד תלוי בשני גם כן. הנושא של היום זה נושא של הכרת הטוב. אדם צריך להשתדל להיזהר מאוד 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 לא להיות כפוי טובה. כפוי טובה פירושו, מישהו עשה לי טוב ואני כופה על הרצפה את הטובה שהוא עשה לי. הוא לא עשה לי כל כך טוב, מה? הוא חשב את זה בשביל אינטרס שיש לו, הוא מרוויח מזה. כל מיני דברים אני ממציא תירוצים למה הוא לא עשה לי טוב ולמה אני חושב ככה להגיד, כי אני לא רוצה להיות בעל חוב שלו. אז זה אדם שהוא כפוי טובה. הוא לא בא לו להיות עכשיו בעל חוב. הוא עשה לי טובה, אני צריך להחזיר לו טובה. אם אני מוכיח שזה לא היה טובה, ממילא גם לא חייב להחזיר לו טובה. זה נקרא כפוי טובה. מי זה הכפוי טובה שרואים בתורה הקדושה? פרעה. פרעה היה כפוי טובה בצורה שאי אפשר לתאר ולשער. התורה אומרת, כאשר יעקב אבינו ירד למצרים, ביחד עם המשפחה שלו, 70 נפש ירדו אבותינו מצרימה, היה פגישה גדולה מאוד בין שתי מעצמות. יעקב מהיהודים, פרעה מאומות העולם, נפגשו ביחד. היה דין ודברים ביניהם. בסוף השיחה יעקב אבינו ברך את פרעה ואמר לו, יהי רצון שכל זמן שתעבור ליד הנילוס יעלו המים לקראתך. ברך אותו. אין גשם במצרים. מאיפה הם שותים? מאיפה הם מתרחצים? מאיפה הם שוטפים את המכוניות שלהם? מים שיש להם במצרים זה רק מהנילוס. יש כמין מעיינות ובארות שעולים, ממלאים את כל הנהרות, וממילא יש להם מים בתוך מצרים. לולא זה, אין להם מאיפה לשתות, מאיפה להתקיים. אז מה הם כל הזמן הם מצפים? מתי יבוא הנילוס? מתי יעלה הנילוס? אין לנו מים לשתות, אני צריך לקלח את הילדים שלי. אין מים. יעקב ברך את פרעה ואמר לו, יהי רצון, כל פעם שתעברו ליד הנילוס, הנילוס יעלה לקראתך. והברכה של יעקב התקיימה. כל פעם פרעה הולך ליד נילוס, בא מים לקראתו, איזה יופי, איזה ברכה מגיעה למצרים, בזכות ברכתו של יעקב אבינו. מה עשה מזה פרעה? הוא בא בדיוק נגד יעקב. היה אומר, לי יאורי ואני עשיתיני. היה עושה את עצמו כאלוהים. למה? היאור הזה זה שלי. כולם היו מצפים ליאור שיעלה, כלומר החשיבו את היאור כמו אלוהים. בלי זה אין לנו חיים. מה אומר פרעה? אני עשיתי את היאור. תסתכלו, כל פעם שאני עובר ליד היאור הוא עולה לקראתי. אז מילא מה הפכו את פרעה? להיות עבודה זרה, להיות אלוהים. בא יעקב ברך את פרעה, ופרעה לוקח את הברכה, והופך את זה נגד הקדוש ברוך הוא, נגד יעקב, נגד השיטה של יעקב. איזה כפוי טובה. איזה כפוי טובה. כאשר יוסף ירד מצרימה, מצרים הייתה במצב כלכלי על הפנים. על הפנים. 7 שנים של צבא, אחר כך 7 שנים של רעב. 7 שנים של רעב זה קטסטרופה, כלומר מתים ברעב, ממש פשוטו כמשמעו. בא יוסף, קלקל את מצרים בצורה מתוקנת, בצורה מסודרת, הפך את מצרים למעצמה גם בתוך הקושי של השיעבוד, בתוך הקושי של הרעב, ידע איך לחלקל את מצרים, לתת לאנשים אוכל, שיהיו מסודרים וימשיכו לחיות. התורה מספרת, כאשר נפטר יוסף, נפטר כל אותו הדור, ויעקב מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. אתה לא מתבייש? אתה משעבד את העם שיצא מתוך אביהם יוסף, ובזכותו היה ברכה לכל המדינה שלך, ואתה הולך ומשעבד אותם? איזה חוצפן. איזה חוצפן. אומרים רבותינו, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. גם רואים את זה אצל פרעה. פרעה שלא ידע להגיד תודה רבה ליעקב, תודה רבה ליוסף, בסופו של דבר גם אמר, כאשר בא לפניו משה ואמר לו, הגיע הזמן לצאת מארץ מצרים,
מי השם אשר אשמע בקולו? לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. בוא'נה, אתה לא מתבייש? בזכות האלוקים של היהודים כל הברכה כל החיים שלך. ואתה כפרת בטובה של החבר, הגיע הזמן גם תכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא, כי זה משהו טבוע בנפש. לא יודע להגיד תודה, לא יודע להכיר טובה. כמה זה דבר איום ונורא. מי שעשה לנו טוב, צריך לזכור לו את זה כל החיים קדימה. מה פירוש כל החיים קדימה? פרשת שמות כתוב בתורה, כאשר נולד משה רבנו, 3 חודשים היה בבית של אמא אצל יוכבד, ולא יאכלה עוד עד ספינו, לקחה לו תיבת גומה, שמה אותו בתוך התיבה, שמה אותו בתוך הסוף. מי יודע מה עכשיו יעלה בגורלו של משה? התינוק הקטן שכזה, מה יהיה איתו? מי חיכתה שם בצד לראות מה קורה עם אח שלה? זאת הייתה מרים. מרים מחכה בין השיחים לראות מה קורה עם אח שלי, מי יתפוס אותו, מי יכיל אותו. מגיעה בתיה בת פרעה, עוברת שם על שפת הנהר, על שפת הסוף, רואה מרחוק איזה משהו כזה מוזר בתוך המים, ותשלח את אמתה, השתרברבה ידה, הביאה את התיבה אליה, פתחה אותו, ותפתח ותראהו את הילד, והנה ילד בוכה, והנה נער בוכה כתוב בתורה. היה קולו כמו של נער. למה? כי כל עם ישראל נמצא בתוך הנשמה של משה רבנו. הוא תינוק בן 3 חודשים, רואים את הקול שלו כמו של נער גדול. איך זה יכול להיות? הוא מקושר עם כל עם ישראל, עם ישראל בצער. גם הוא בצער אפילו כשהוא תינוק. בסדר. מיד התינוק בוכה. מה אומרת עכשיו בתיה? כנראה הוא רוצה לאכול, הוא רעב. קוראת למניקות המצריות, בואו תניקו בבקשה את הילד הזה. איך ששמו את החלב הטמא על הפה שלו, מיד פרקס, כל נפש. אני אשים את הפה הטמא, החלב הטמא הזה אני אשים בתוך הפה שלי, חס ושלום, חס וחלילה. כתוב בספר שער בת רבים במאמר מוסגר, למה משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון? היה מגמגם כשהיה מדבר. למה? בגלל שהחלב הטמא של אותה מצרית נגע בשפתיים שלו. ממילא הוא כבר היה מגמגם. מגמגם, תיקון לחלב הטמא שהגיע לשפתיים. כמה צריך להיזהר ממאכלות אסורות. להיזהר לאכול כשר מהדרין מן המהדרין, הכי טוב שיכול להיות. אחרי זה מגיעה אחותו של משה, מרים, ניגשת לבתיה, אומרת לה, אני מכירה את אמא שלו, את רוצה אולי אני אביא אותה לאמא שלו, היא תיתן לו לאכול, היא תניק אותו, שלא יבכה סתם. בבקשה, תביא את אמא שלו וגם ניתן לה משכורת. לא רק שהאמא יוכבד מניקה את הבן שלה, אלא גם משכורת היא מקבלת על זה. תראה מה זה השגחת השם, השתבח שמו של הקדוש ברוך הוא. כל זה בזכותה של מרים. הייתה שם בצד, מחכה לדעת מה יעשה לו, מה יקרה עם אח שלי הקטן. לך תדע לאיזה בית הוא ייכנס, מי גדל אותו, איך הוא יגדל בכלל בחיים שלו. היא דאגה לאח שלה הקטן, כמה כבר היא דאגה? כמה שניות? קצת. כמה דקות? תגיד שעה. חלפו יותר מ-80 שנה. עם ישראל במדבר, משה רבנו, אהרון הכהן, יהושע בן נון, כל עם ישראל יצא ממצרים. אחרי 80 שנה, משה בן 80, אהרון בן 83, מרים בת 85, כלומר, מהרגע שמשה רבנו היה בתיבה, ביעור, עד לסיפור שאני רוצה לספר לכם עכשיו, יש פרק זמן בינתיים של למעלה מ-80 שנה. מרים ואהרון דיברו על משה רבנו לשון הרע. משה רבנו היה גדול הנביאים, רק שהוא לא גילה את זה לכולם. כולם חשבו משה רבנו נביא, כמו שאהרון, כמו שמרים, תשמע, באותו דרגה. באה מרים מדברת על משה רבנו, מה כאילו הוא עזב את אשתו פתאום? מה כאילו אסור? מה? גם לנביא מותר להיות עם אשתו, מה הבעיה? הנה, גם אני נביאה ואני עם בעלי והכל בסדר. אז למה הוא פירש מאשתו? המיתה בכבודו של משה, קיבלה צרעת. כשהיא קיבלה את הצרעת, 7 ימים משהו מצורע צריך להיות מחוץ למחנה. וטמא טמא יקרא, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. הוא יושב בחוץ, בדד, אסור להתקרב אליו. מרים הייתה מצורעת מחוץ למחנה, ואם עם ישראל ימשיך להתקדם לכיוון ארץ ישראל, כבר תהיה מקום סכנה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כל עם ישראל תחכו 7 ימים, תמתינו למרים, אחרי שהיא תתרפא, היא תחזור ביחד איתכם למחנה, תתקדמו עליו. ולמה? היא חיכתה למשה, אתם תחכו לה.
כמה זמן עבר? 80 שנה. 80 שנה? אחרי 80 שנה צריך לזכר גם בהכרת הטוב הקטנה הזאת שלפני. כן, גם אחרי 80 שנה צריך להכיר טובה. היא עשתה טוב למשה, ממילא היא עשתה טוב לכל עם ישראל, כי בזכות משה עם ישראל נגאל, נמצא בזכות מרים, בסופו של דבר עם ישראל נגאל. אז אתם צריכים להכיר לטובה על זה. תראה כמה אדם צריך להשתדל שיהיה לו הכרת הטוב בלב שלו. רק יכול להיות מרוב שאדם מקבל טוב, מקבל, כבר אתה יודע, מגיע לי, מה, מגיע לי. אחד הדברים האיומים והנוראים שקורה בבית, שההורים מחנכים את הילדים בצורה לא תקינה, זה כל דבר נותנים לילדים לעשות טובה להורים. זאת אומרת, כשמגיע זמן ארוחת צהריים, אומרים לילד, בוא נשמה, בוא תאכל. אמא, לא בא לי עכשיו. בשביל אמא תאכל. בשבילי. טוב אמא, בשבילך, אני אעשה לך טובה. אני יושב ואני אכול. יושב, אוכל. אמא, תגידי לי תודה, אני אכלתי בשבילך עכשיו. הילד ככה גודל בצורה כזאת, שהוא לא מכיר שום דבר לאמא. נופל לו המזלג על הרצפה, אמא, נפל לי המזלג. אז מה אתה רוצה? שאמא שלך תרים את המזלג, תגיד לי מה, אתה נורמלי? אתה צריך להרים בעצמך ולהגיד, לשטוף את זה, להגיד לה, אמא, סליחה, נפל לי המזלג, סליחה. או, כאשר אמא נכנסת הביתה, אמא, אני רעב. מה זאת אומרת? מה, אתה חושב שאתה במשרדה? אתה לא נמצא במשרדה, חביבי. אתה נמצא בבית. כשאמא נכנסת הביתה, אמא, תשבי, תנוחי, אני מכין לך ארוחת צהריים. לגדל את הילד פירושו, לתת לו לקבל אחריות. מקבל אחריות כשהוא יגדל, גם כשיהיה קשיים בחיים באמצע החיים, ותמיד יש קשיים בחיים, תמיד יש קשיים בחיים, הוא ידע להתמודד, כי הוא קיבל אחריות מזמן שהוא קטן. צריך להשתדל להכיר טובה למי שעשה לנו טובה. הבן איש חיים מספר, היה איזה יהודי אחד בבגדד. אותו היהודי הזה אימץ ילד, הילד היה בן 6, אין לו אמא, אין לו אבא, אין מי שגדל אותו, מי שטפל בו. בא איזה מישהו עשיר, בלי עין הרע, לא חסר לו כסף, הכניס אותו אליו הביתה, בוא תשב, תהיה אצלי בבית, תאכל, תשתה, תישן, חדר משלך, מה שאתה צריך, הכל, לימודים, הכל על חשבוננו, מה שאתה צריך, בבקשה. השקיע עליו מלא כסף, כבוד, הערכה, כאחד העשירים שבארץ. אותו הילד הזה גודל, הוא מרגיש שאתה יודע, חייבים לי, הכל בסדר, אני לא עכשיו איזה, צריך להכיר טובה כל כך פעם אחת נגיע לבית הזה, איזה עני אחד דופק בדלת. בעל הבית פותח את הדלת, כן, מה אפשר לעזור לך? אתה יכול לעזור לי קצת? חסר לי כסף לשבת. אני צריך אוכל, קניות, סידורים. תעשה לי טובה, תן משהו. הוא הלך, נתן לו בעין יפה, הביא לו איזה מעטפה מכובדת, זה בשבילך בבקשה, כל צורכי שבת יש לך פה וגם כן יש לך עודף. טוב. כשהוא פתח את המעטפה ורואה כמה יש שם, הוא פותח עוד פעם את הדלת, כן, בבקשה, מה אתה צריך? תודה רבה לך, שהשם מברך אותך. אני לא ציפיתי לכזה סכום, שהשם ישמח, הבית הזה יהיה כל ששון, כל שמחה. איזה ברכות הוא ברך אותו, איזה ברכות. עוד יוצא למדרגות, שהשם מברך אותך, תזכה למצוות, מהחלון. כל הכבוד לך, ירבו כמותך בישראל. כל הדרך רק מברך, ולא הפסקה. ואז אשתו של בעל הבית אומרת לו, אני לא מאמינה. כמה הבאת לו? 500 שקל? 500 שקל. תראה כמה הוא מברך אותך. ללא הפסקה. מברך, כולה 500 שקל, מה יקולי היי? וזה שאצלנו בתוך הבית, כבר שנים על גבי שנים, אוכל, יושב, בגדים, לימודים, מכוניות, מה שאתה רוצה, הכל על חשבוננו. בחיים לא שמעתי ממנו תודה רבה. בחיים לא שמעתי ממנו תודה רבה. מה זה צריך להיות? הוא אמר לה, אני אגרום לו להגיד תודה רבה. ניגש אליו ואמר לו, תשמע, אתה בחור גדול כבר, אתה עם ראש על הכתפיים? תסתדר. אתה יכול להסתדר לבד כבר. מה פירוש? קח מזוודה, כל הבגדים שיש לך בארון, שים בפנים. קח איזה קצת כסף, תסתדר כמה ימים, ואתה יודע. די, אתה לא הבן שלי, אתה לא... עזרתי לך, תמכתי בך, תסתדר. הוא לא מבין מאיפה זה בא לו, אבל מה לעשות? מה שאומר לך בעל הבית עשה, חוץ מצא, פה זה כולל צא. הכל שם בתוך המזוודות, הוא יוצא, לא יודע ממנו משמאלו, לאן הוא הולך, מה הוא עושה, מה קורה איתו עכשיו. אבל מה לעשות? טוב, נשאר לו קצת כסף, קנה פה איזה אוכל, קנה פה איזה משהו במאפייה, אבל איפה אני ישן? אין מי שיקבל אותו, אף אחד לא רוצה להכניס אותו אליו הביתה. הלך לגינה, ישן שם על איזה מקום,
בספסל, יושב, נרדם, קם על הבוקר, צלעות פה, נתקע לו פה איזה ברזל, פה איזה משהו כבר שלא יכול לקום ללכת, הכל ככה הולך בצורה עקומה לגמרי, צריך ליישר את הגוף שלו, בן אדם נהיה קם, לילה אחד ישן על הספסל. עובר עוד יום, חוזר בחזרה לבעל הבית, אומר לו, תשמע, תעשה לי טובה, כמה טוב עשית לי בחיים, וואי, רק עכשיו אני מבין, רק עכשיו אני קולט. איזה אוכל טעים הייתי אוכל, איזה מיטת קינג קויל הייתי יושן עליה, איזה מחשב קנית לי, איזה מכונית, איזה זה ואיזה זה וכל מה שהבאת. תודה רבה לך, תזכה למצוות, שהשם מברך את הבית הזה, את האישה שלך, את הילדים שלך, פרנסה בשבע שיהיה לך. כמה הוא ברך אותו. בוא נשמה, בוא תיכנס, תחזור הביתה. שים את המזוודה שם בפנים, אתה יכול לחבס את כל הבגדים, יש לך מכונת כביסה חדשה, הכל מסודר, הכל מאורגן, רק תדע להגיד תודה. חבר'ה, אם זה ככה בין אדם לחברו, מה זה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא? כמה טוב הקדוש ברוך הוא נותן לנו. כמה טוב הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו נותן. כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם. בורא העולם ישתבח שמו טוב וללא הפסקה. אומר הכתוב, יבוא טוב וייתן טוב לטוב, מהטוב לטובים. יבוא טוב זה הקדוש ברוך הוא שנאמר עליו, טוב אדוני לכל. וייתן טוב זה התורה הקדושה, שנאמר על התורה הקדושה, כי לקח טוב נתתי לכם. משה רבנו גם נקרא טוב, ושנאמר עליו, ותרא אותו כי טוב הוא. לטובים זה עם ישראל, שנאמר על עם ישראל, היטיב אדוני לטובים ולישרים בליבותם. יבוא טוב זה משה, וייתן טוב זה התורה. מהקדוש ברוך הוא נקרא טוב לעם ישראל שנקראים טובים. אנחנו חייבים להיות טובים. טובים כמו מי? כמו משה, כמו אהרון, כמו הקדוש ברוך הוא. תהיה טוב עם כולם, זה יחזור אליך בבומרנג, אתה תהנה מזה כל החיים קדימה. שנזכה בעזרת השם. השם מברך אתכם. אז כולם מצוות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הקדוש ברוך הוא לזכות לישראל. ובכך לבעל המצווה